פייסבוק, וגם אלה שהם לא חבריי. אני נמצאת כרגע על כביש 10, בכביש הגבול עם מצרים, ישראל-מצרים. כאן אתם יכולים לראות את העלייה למצפור קדש ברנע, לקדש ברנע. צד ימין של התמונה מצרים עם הגדר, צד שמאל ישראל. ותסתכלו איזה אבנים נהדרות, אני כמובן לא יכולה לקחת אותם, כי יש לי כאן התנגדות של דני ושל ברחלה. לא ממש התנגדות, לא שאלתי אותם, אבל נראה לי שהם לא יסכימו. זהו. וזהו. נורא כיף כאן, שקט, מדהים כמה ששקט. עד כאן, להתראות חברים. עד השידור הבא. כמו שדני כאן לוחשת לי בקול רם.